השרף הוא אחד הנחשים הקטלניים ביותר הקיימים, וכמוהו גם המסוק. לשרף מסוק רב דו-מושבי, יכולות אסטרטגיות מדהימות. יש לו טווח טיסה עצום, יכולת לטוס כמעט בכל מזג אוויר ביום ובלילה, ועוצמת אש אדירה. התותח במסוק מכוון אוטומטית לכיוון אליו מסתכלת הכוונת בקסדת הטייס. בכל מסוק שני טייסים, הקדמי הוא הבכיר יותר ומשמש כמפקד המסוק, בעוד האחורי מתפקד כמטיס. המסוק תותח חדקני 30 מילימטר היכול לראות 650 פגזים בדקה. עד 16 טילי אוויר קרקע אלפייר היכולים לפגוע במטרה בגודל חלון בטווח של 4 קילומטר. המסוקים נוטלים חלק פעיל ומרכזי בסיוע לכוחות היבשה בלחימה היומיומית. מכינים לנו הפתעה מדהימה תכף. כדאי לאחור, הם אמנם לא יורים הערב, אבל הם ישחררו חימוש מיוחד, חימוש הטיה. גבירותיי ורבותיי, מסוקי השרף. איפה מחיאות כפיים למופע המדהים הזה? מיד יחזרו אלינו טייסי הצוות האווירובטי של בית הספר לטיסה. קהל נכבד, ישנם רגעים בהם רעש המנועים, מוזיקה ותמונה מרהיבה של שקיעה מדברית הם המילים היפות ביותר. הרגעים הבאים יהיו כאלה: 5 אנשי צוות, 4 מטוסים עם להקת חיל האוויר וביצוע אחד מושלם ומדויק. צוות האווירובטי של בית הספר לטיסה ולהקת חיל האוויר. נסעת לחפש רחוק מכאן ואני מחכה לך, או ילד שלי בעולם. מחפש את האופן הייתי מאבד שליטה. אני יושב במרפסת לנגן גינות געגוע. או ילד תשתנה להגיע לך בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים. מסכים אותך, כך נראה לפני הגשם, צנצרים בשעות האלה, תמיד יחכו לך. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים.
בשעות הערב, תמיד יחכו לך. תמיד יחכו לך, כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים. בשעות הערב, תמיד יחכו לך. כל מטוס שטס בשמיים, כל כוכב מאיר בעיניים. הזכיר לי אותך, לך מיד לפני הגשם, צלצלים בשעות הערב, תמיד יחכו לך. מוביל את הצוות יחד עם הנווט רוני, בצד שמאל אהוד, בצד ימין דור, ובבוקס כלומר מאחור תומר בהופעת בכורה. איזה ביצוע מדויק. רבותיי ורבותיי, ארבעת מטוסי צוות אוספים פוטנציאל לתרגיל האחרון הערב. הצוות האווירובטי של בית הספר לטיסה עם להקת חיל האוויר. אוי כמה זה נראה קל כשהם מבצעים את זה, ואוי כמה שזה מורכב וקשה. גבירותיי ורבותיי, טייסי הצוות, מדריכי בית הספר לטיסה. ממזרח מגיע מטס הצדעה קצר של מערך התובלה. ראשונים מטוסי הצופית. מטוסי הצופית משמשים לאימון חניכי מגמת התובלה בקורס. חיל האוויר משמשות הצופיות בעיקר למשימות תצפית, ממסר, לוחמה אלקטרונית ומודיעין. אחרי הצופיות, ראם בואינג מתדלק מטוס F-15 באז. כדי לאפשר למטוסי החיל להגיע למטרות רחוקות, מצוידים כיום מטוסי הקרב ביכולת תדלוק אווירי. כך נוצר מצב שאין מטרה שהיא רחוקה מטווח הפגיעה. משימת התדלוק מורכבת ודורשת מיומנות רבה. בראם הבואינג מכונן שנקרא בומר, ותפקידו לנהג את חדק התדלוק לפתח המתאים במטוס הקרב. בואינג ראם מתדלק F-15 באז. ועכשיו חותם את המפגן האווירי
המטוס לעליונות אווירית הטוב ביותר בזירה. חוד החנית בכוח האווירי במדינת ישראל. מופע רצוף של 6 דקות מהמראה ועד נחיתה, 6 דקות של עוצמה שלא תאמן, 6 דקות של תצוגה אווירית מדהימה, 6 דקות של חוד החנית. גבירותיי ורבותיי, ה-F-15I ישראל, הרב! את המטוס מטיס סגן אלוף אהוד, בוגר קורס טייסי ניסוי ייחודי, ואיתו בתא האחורי נווט סדיר בטייסת. שניים וחצי מאך בגובה רב ו-1,500 קילומטר בשעה בגובה נמוך. נעשה מעבר במהירות נמוכה לפנינו, תשמעו את השריקה של סגירת תריסי המנוע כשקני הנחיתה מונמכים.